קהל נכבד, ציפי שביט. דודינקה, זה זושה. מה שלומך? אתה לא יודע כמה סך אני מתגעגעת אליך. אתה יודע מאיפה אני חוזרת היום? מחתונה של בן שלי אליק. איך היה, אתה שואל? תנזים אומר לך משהו? יותר גרוע. ואני ידעתי ביום שבן שלי עמד בדלת עם בחורה הזאת, עם הגיל באף וחצאית כל כך קטנה שרואים לה פוני, טוב לא יהיה פה. אמא, תכירי, חברה שלי, אנחנו עומדים להתחתן. אמרה, נעים מאוד, מרווה. אמרתי, נעים מאוד, ערווה, לאן החיפזון? מה אתה רץ? ילד בן 49, מה אתה נחפז? הוא אוהב אותה. ולא תגידו איזה יפהפייה גדולה, אני בטוחה שנולדה חסידה בא פעמיים. פעם להביא אותה ופעם להתנצל. לא היה לי ברירה, הלכנו למומחה לחתונות מיוחדות, היום זה בסטייל להתחתן, הוא אמר, הזוג יעבור יום שהוא לא ישכח בחיים. מתחיל בבנג'י על גב של גמל, אחרי זה עושים סנפלינג ממגדל עזריאלי בלי חבל, ובסוף שט אבובים, זה נדז, אתה נכנס לצמיג ובנטיל נכנס לך בתחת. יום של כיף. וגרן פינאלי חופה על המצדה. אמר לנו להיות למוחרת ברבע לחצי של שש, בשדה דוב מתחילים את היום כיף. יום כיף, יום הנכבה. לפני השינה לקחתי לי את הכדורים שלי לסדר לעצמי את היציאות. למה, יש בעיה? מה זה? יש בעיה? לא, למה שתהיה להפך? יש לי יציאה יום יום בשש בבוקר כמו שעון. יופי. רק שאני קמה בשבע. לא משנה. כבר ברבע של חצי בשש היינו בשדה דוב, ודרור המארגן אמר, עולים על מטוס קטן. עלינו על מטוס קטן, קטן קטן, זה לא מטוס, זה בלנדר עם כנפיים. איזה רעש, איזה רעש ואיזה חום. אני התחלתי להקיע על אליק, אליק הקיע על ערווה, ערווה הקיע על הטייס. הקיינו אחד על השני הדדית 40 דקות, ודרור אמר, עכשיו צונחים. אמרתי לו, מי צונחים? מה צונחים? לאן צונחים? גם ככה יש לי צניחת רחם. לאן צונחים? קשר אותי אליו בחוט דנטלי, הופס, צנחנו. איזה צ'פחה אני חטפתי מלמטה. ואיזה חום, בוז'ה מוי דרוגה כוחני, תחורים שלי נפרדו ממני. רוח שרקה לי בצנרת את היי ציוניוני הדרך, ואנחנו נחתנו בדרך לירושלים ליד וואו אל באו. דרור אמר, יאללה, הולכים לכותל להתפלל. אני הגעתי לכותל, אני הרמתי ראש, אני אמרתי, אלוקים, אלוקים, תשמע חבובצ'יק, אדוני צבאות, אתה זוכר שהייתה לי את הבעיה עם הבעל שלי ז'דק ואתה פתרת לי אותה? כי אני מבקשת את אותו פתרון עם קלה שלי. זה הכל. בינתיים נהיינו כל כך רעבים, אז דרור אמר, יאללה, נלך למסעדה יוקרתית ולקח אותנו למקדונלד. לאן? מקדונלד. מה זה מקדונלד? למה אתה מתערב, אופר? אני לא מתערב, רק זה לא ברור. סליחה, יש פה מישהו שיודע על מה אני מדברת? בבקשה, אתה רואה? לבד, בלי חבר טלפוני, בלי, לבד. אני מבקש בכלל לא להתערב, בסדר, אופר? כן. סליחה, אתה תימני, אתה נחמד, אני שמחה שמצאו אותך, אבל יש גבול.
הגענו למקדונלדס. איזה תור, כמה אנשים. אני תכף עשיתי תרגיל שלי של קופת חולים. סליחה, שאלה. סליחה, שאלה. כבר הגעתי לתחילת התור, לא ידעתי מה לקחת, איזה מבחר, ביג מק, מיג בק, ביג רויאל, במבורגר, בימבורגר, צ'יסבורגר, צ'יקן מגנות, גדגדגץ. אני אמרתי, אני אקח צ'יקן מגנות, גדגדגץ, שזה הכי דומה לקלופס. זה מה שאני הזמנתי. אליק לקח מנה של ילדים עם פועדוב ובלון, זה ילד לא גמור, ו... וערבה לקחה, תראה, תראה, דאבל ביג מק רויאל כפול עם שום זבל עם עיניים גדולות. אכלנו את זה, דווקא היה טעים, ודרור אמר, יאללה, נוסעים למצדה. עלינו על רחבל, איזה חום, התחלנו להיחנק עוד פעם להקיא, לאליק בלח ברח הבלון והוא התחיל לפקוט. ערבה התחילה לדפוק דאבל גרפט כפול מהשום עם עיניים, ולי ברח נודגץ מהמגנודגץ. אפשר להגיד שרחבל עלה בכוחות עצמו. עלינו למעלה, כבר חיכו לנו שני טליבנים, הורים של ערבה. בן ולדן. רב נתן לאליק את הטבק, ניסה לשים אותה לאצבע של הדבא הזאת, ושבר לאמא של ערבה את הרגל במקום את הכוס אם ארס. חופה נגמרה בשערה ודרדרנו את עצמנו למטה, דרך מערות טורבורה, ו... הגענו לאולמי הזה, אולמות היום, גני חוות חירבת הפיקוס. אני נראיתי חירבת, לערבה כבר ראו את הפיקוס שמח. יום של עונג. זהו, וכאן דודינקה, אני לא יכולה להיכנס לחתונה, אני לא מסוגלת. אני נורא רוצה לעלות אליך, להיות איתך קצת. שתשמור לי איזה מקום, אני מבטיחה לא לדבר, לא שום דבר. אני פשוט כל כך מתגעגעת אחרי היום הזה. אתה שמעת אותי? אתה יכול לתת לי איזה סימן קטן ש... אתה שמעת אותי? תן לי תו אחד מהג'מבו.